שלוש. ארבע. יפה, לשבת בנים, לא לפתוח את העיניים. שבו בנים, שבו. לא לפתוח. לפתוח. מי אחד עד ארבע, מי יש לך? שתיים, מי זה שתיים? מי זה שתיים? שתיים. אתה נותן לחירות ושתיים נשיקות. יאללה, כמה ממשיך? ידע, כמה ממשיך? 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3. Let's